יש איזשהו מסר שאני רוצה להעביר שקשור לסוד הנראות. ואני אתן אותו דרך איזושהי דוגמה של מישהו או מישהי שמבשלת ארוחה למישהו שהיא אוהבת. לצורך העניין, בשביל הדוגמה, אני אתאר מישהי שמבשלת ארוחה למישהו. תארו לעצמכם שהיא טורחת ומכינה ומוסיפה את התבלינים ומשקיעה. באמת, היא משקיעה הרבה זמן, גם בלקנות את המוצרים, גם בלחשוב על המתכון, להכין אותו, עד שהאוכל ככה מקבל את הבשלות שלו בתוך הסיר. ואז היא מגישה בעצם את האוכל למישהו שהיא אוהבת. ואותו אדם שיושב לאכול רוצה לאכול. עכשיו, רגע לפני שהוא לוקח את הביס, או אולי אפילו אחרי הביס הראשון, היא מתחילה לשאול אותו, נו, איך יצא? נו, טעים? טעים לך? מה? נו, איך הטעם? נו, זה טוב לך? נו, תספר. איך יצא התבשיל? נו, תתחיל לדבר. עכשיו, הוא רוצה רגע ליהנות מהטעם, הוא רוצה ליהנות מהאכילה, ועכשיו הוא צריך להיות עסוק בלעצור את האכילה שלו, כדי להתחיל לשבח את אותה מבשלת שרוצה לקבל מחמאות. עכשיו, מה הסוד פה בעצם? הסוד פה בעצם הוא נתתי פה דוגמה לאיזשהו מעשה חסד, שזה לבשל משהו למישהו אחר, והייתי רוצה לחדד את ההתכווננות של מעשה החסד. בשביל מה אני עושה את מה שאני עושה בשביל מישהו אחר? האם אני עושה את זה בשביל הנראות שלי? איך יצא לי? האם אני בסדר? מה הציון שמגיע לי? או שאני עושה את זה מנתינה פשוטה לאחר? בבקשה, התבשיל מוכן בתיאבון. זה מהצד של המבשל. כמובן שמהצד של המקבל, מהצד זה של האדם שאוכל, יש פה את החשיבות של ההודיה, של ההוקרה, של התודה רבה. לא סתם המילה נראות, אפשר לחלק אותה בעזרת איזשהו משחק מילים לשתי מילים. אות נר. אות, הרי זה משהו, זה כמו אותות, זה משהו שיוצא החוצה. אות נר. כשאתה מוציא את הדברים החוצה, תדאג שהם יהיו נר. כשאנחנו מוציאים את הדברים החוצה, אנחנו צריכים לדאוג שזה יהיה נר, שזה יאיר החוצה, שזה יעשה טוב. אז בואו נפסיק להתעסק בעצמנו ובערך העצמי שלנו. הכל בסדר. אנחנו מצוינים. בואו פשוט ניתן נתינה פשוטה, נתינה מלאה. ואם אנחנו המקבלים, נגיד תודה.